Please vote. Beautiful.
Always to be disagreed. You go that way. יש לו אבל קול מלכי. זו חיילת. מישהו רוצה שאני אצלם אותו מזמן? באמת? את יודעת מה זה בגלל חום משוגע לעמוד ככה? אני לא אשכח בקיץ שעבר, באמת היה גל של 40 מעלות, כאילו לא היה לאן לברוח. אז הם עומדים, וצריכים לשתות במהלך המשמרת שלהם, אז הם לא ישתו ככה מול כולם, מאחורי הבודקה הזה חיכה לה קנקן מים, כמו איזה חייל זה, שותים וחוזרים. Should I say cheese? Hi!